אנחנו נמצאים ברחוב כצנלסון בגבעתיים, זה רחוב שיש בו כל מיני חנויות וכל מיני בתי עסק. החנות הזאת הייתה צריכה עיצוב שידגיש את הבוטיקיות של הבגדים, והעיצוב היה צריך לשרת את זה. זאת אומרת, מי שנכנס לחנות צריך להבין שמדובר כאן בפריטים מאוד מאוד מיוחדים שהביאו במיוחד לחנות הזאת. ניכנס? אז בעצם בעיצוב חנות כזאת קטנה אנחנו צריכים להשמיש את חלון הראווה שיהיה גם ישמש כאיזשהו אלמנט מחירתי לפנים החנות. שבעצם כל החלק הזה למטה הוא חלק מת והוא משמש לי אחסון מאוד נוח שלקוח נכנס לחנות כזאת בוטיקית והוא מודד נעליים, ובעצם יש לנו בכל האחסון הזה מידות נעליים נוספות שהן מאוד מאוד נגישות למוכרת, והיא יכולה בעצם לשלוף ולתת שירות ללקוח שנמצא ממש כאן. גם הנישה הזאת, שהיא נישה די מתה, הושמשה לבגדים מקופלים ולמידוף. כל אלמנט כאן הוא אלמנט של אחסון, זו חנות מאוד קטנה. החטא שבדרך כלל עושים כשמרעתים חנות כזאת זה למלא את הכל במידוף וכל מיני דברים. יש כאן איזה בלנס בין המינימליזם של התלייה, שבאמת מכבד את המוצרים היוקרתיים שיש בחנות הזאת, לבין מקומות אחסון שהם נורא חשובים. זה היה ברור שאנחנו נבחר מדפים מאלומיניום שהם מאוד מאוד דקיקים, כי שום דבר בחנות כזאת קטנה לא יכול לגנוב את ההצגה למוצר. מה שמעניין כאן זה המוצרים. עיצוב מסחרי באופן כללי, אני מעדיפה להשתמש בכמה שפחות חומרים. יש בין 3 ל4 חומרים וזהו. אנחנו צריכים לדבר את המוצר, המוצר צריך לקבל את כל הבמה, ולכן גם התאורה פונה אליו, החומרים משרתים אותו, נותנים לו את הרקע הנכון, אז הכל בעצם נרקם סביבו. בחירת החומרים לחנות הייתה מאוד מאוד פשוטה ונקייה, יש כאן חזרתיות, גם בה יש מינימליזם, יש כאן 3 חומרים. יש כאן בעצם שימוש בברזל שחור, במוטות שבתוכם משולבת תאורה נסתרת, יש פה חיתוך ב-CNC בתוך המוט, יש כאן שימוש בצבע אחד שהוא אחיד לנגרות. הפולימר שנבחר לנגרות הוא גם הצבע שיש לתקרה ולקירות, וגוון נוסף בנגרות שמעשיר קצת את כל מה שקורה כאן, גוון של קאמל שהוא מחומר שנראה כמו אור אמיתי. זה אנחנו בעצם מצפים את הדלפק ואת הספסל ישיבה למדידת נעליים. 3 החומרים האלה הם החומרים הראשיים בעצם, שומרים על איזה ניקיון מינימליסטי. הרעיון הוא למכור את המוצר. הדברים הכי חשובים כשמתחילים לעצב חנות כזאת, הוא בעצם לזכור שלאורך הזמן דברים הם דינמיים. לפעמים הבעלים של החנות בוחר להכניס כובעים ואקססוריז ותכשיטים, ולפעמים יש מחירה של עוד איזשהו ערוץ שמגלים שהקהל שמגיע לחנות הוא בעצם קהל שבא לחפש את המוצר הזה, ולכן צריך לקחת את זה בחשבון בכל מה שקשור לעיצוב ולתכנון. אחד הדברים זה בעצם לדבר על, יש כאן תכשיטים, האם הם מכרו תכשיטים בתוך החנות הזאת, האם הם מכרו פסמים בחנות שהם מזוהים עם הריח של החנות, האם בעצם יהיו כאן כובעים, נעליים, אקססוריז, כל הדברים האלה אני צריכה להציג ולקחת אותם בחשבון. הלקוח לא יודע את זה מראש, אני צריכה לעשות לו הכנות לכל הדברים האלה. כי כשהוא יבוא ויבחר את הסחורה, הוא צריך לדעת שיש לו אפשרויות להציג את הכל, העיקר שהחנות בעצם הופכת להיות רווחית. בעיצוב מסחרי אני שמה דגש מיוחד על תכנון תאורה. תאורה צריכה להדגיש את המוצר, הוא באים למכור. בסופו של דבר אני באה לעצב חנות, צריכה להכניס רווחים לבעל החנות. והתכנון תאורה הוא בעצם איזשהו כלי שאיתו אני יכולה ממש להדגיש את המוצר ולמכור אותו טוב יותר. אז יש כל מיני טריקים קטנים שאני משתמשת בהם. הטריק הכי בסיסי הוא כמובן לכוון את התאורה אחרי שהחשמלאי מתקין אותה, חשוב מאוד. וגם כאן בחנות השתמשתי בטריק מיוחד, בפרט חדש שפיתחנו עבורו חנות, בואו תראו איזה מגניב. יש כאן פרט של מוט תלייה שמשולב עם תאורה, עשינו פתח ב-CNC בתוך המוט כדי לשתול בפנים לד, להעביר את החיווט. החיווט עובר ישר לתוך הנגרות אל שנאי שמתחבא שם. מה זה עושה? זה עושה אפקט מאוד מאוד קטן, אבל מאוד מאוד תודעתי. הלקוח רואה את המוצר מואר, התאורה שוטפת את הבד, והוא נראה יותר יוקרתי, נראה יותר יפה, והרבה יותר קל למכור אותו ככה. אז זה פרט אווירתי שמשנה את כל חוויית הקנייה. המיקום של הדפק הוא מאוד מאוד חשוב, זה היה אחד הדברים שהתעקשתי עליהם מההתחלה. מוכר צריך לראות מכל מקום מה קורה בחנות, לראות מי נכנס, מי יוצא, שחלילה אף אחד לא גונב שום דבר מהחנות. מה הלקוחות רצו מהתהליך? הם רצו שנעמוד בתקציב, הם רצו חנות שיודעת למכור את המוצרים שלהם כמו שצריך, רצו ניקיון, רצו מינימליזם, ורצו שנעמוד גם בזמנים. 3 דברים מאוד מאוד חשובים. לי נורא חשוב להעניק שקט נפשי בתהליך, לדעת שיש לי ספקים מעולים לתהליך הזה, שהם יכולים בעצם לסמוך עליי, לא היה להם זמן להוציא הדמיה, הם סמכו עליי לאורך כל התהליך, ובלי הדמיה בעצם הגענו לתוצאה הזאת. זה מראה המון על האמון של הלקוח, אבל זה גם מראה המון על זה שבעצם יש כאן איזו יכולת לתקתק, ובפרויקטים מסחריים צריך לתקתק את העבודה. לא היה פה גרייס על הסחירות, הייתי חייבת להכניס את הסוחרים מהר מאוד לנכס ולסיים את השיפוץ. זה עמד בציפיות שלהם, סיימנו מהר מאוד את החנות, תוך חודש שלם היא כבר הייתה מאוכלסת ומלאה בסחורה, ועמדנו גם בתקציב והיא נראית הרבה יותר יקרה ממה שהיא באמת עלתה.